בין עטלף לחיסון, בין הצעות היא אמון. אני נותן הנחיה, לאף אחד לא ברורה, אך מחכים לבואה. בין חקירות לתיקים, אנחנו אור לגויים. אני נותן הנחיה, אז נשארים בדירה, או שתבוא משטרה. לתיירות פה ביי ביי, אלת עברה לדובאי, סידרתי עוד אבטלה. בין מסכות לריחוק, שכחתם מה זה חיבוק עם סבתא זקנה. יש לי הנחיה והיא תבלבל ותפגע, ואת המשפט אני כבר שוכח. יש לי הנחיה והיא תבלבל ותפגע, אבל בבחירות אני אנצח. אני מקבל על זה תמלוגים, נכון?